כ-500 איש בישראל מתמודדים מדי שנה עם סרטן הלבלב. זוהי מחלה ממאירה, הנוטה להתפשט במהירות ולכן עלולה להיות קטלנית. על מאפייניו של סרטן הלבלב, הגורמים לו ודרכי ההתמודדות עמו בסרטון הבא. האיבר הזה, הוא נמצא בבטן, הוא נמצא בחלק העליון של הבטן, כשהוא עטוף במעיים, קיבה, תסריון, מעי גס לפניו. הוא נמצא בסמיכות עצומה לכלי דם גדולים, וכלי הדם האלה יש להם משמעות רצינית במחלה הזאת של סרטן לבלב. רוב הגידולים בלבלב מתרחשים כמו רוב הגידולים בגוף בתוך צינורות. אבל יש גם תאים הורמונליים אחרים, ותאים של רקמת חיבור, ושריר, וכלי דם, וכל אלה יכולים להוות מקור לגידולים. אבל הגידולים הממירים, הכי שכיחים, הם גידולים של צינורות הלבלב, מה שנקרא סרטן לבלב, אבל גם גידולים אחרים, כמו גידולים אנדוקרינים או נורו-אנדוקרינים, שמהווים 5-10% מכלל הגידולים, וזה סיפור לגמרי אחר עם שיעורי ריפוי מצוינים. לסרטן לבלב יש תדמית נוראה, והאמת מוצדקת. אצל רוב החולים, אצל 80-85% מהחולים, הסרטן הזה מתגלה כשהוא כבר לא ניתן לריפוי. וכאשר מגלים את המחלה, לחולה יש כבר פיזור של גרורות לכבד, לריאות, לחלל הבטן. למרות כל האמצעים הטכנולוגיים של ההדמיה והאבחון לפני הניתוח, נתקלים לא מעט פעמים במקרים בהם אנחנו מתחילים את הניתוח, רק כדי לגלות שיש כבר פיזור בקורמי הצפק, כזה פיזור קטן של מילימטר שתיים של גורות, והם למעשה עושים את החולה לבלתי נתיח, כי אין טעם לנתח חולה שיש לו מחלה גורתית. כך שכל המאבק הזה של ניתוחי לבלב מתמקד למעשה בשתי אוכלוסיות עיקריות. הוא מתמקד בחולים שיש להם סרטן לבלב שכן אפשר לנתח אותם, והוא מתמקד בחולים שיש להם טרום סרטן של הלבלב, ויש קבוצה של מחלות. כאשר אנחנו מבחינים חולים כאלה, הסיכוי לרפא אותם לפני שהתפתח סרטן או בשלבים הראשונים שלו הוא עצום, הוא לאין שיעור גדול יותר מאשר הטיפול בסרטן לבלב. האם אפשר לגלות את סרטן הלבלב מוקדם יותר? אז כן, יש כל מיני סימנים שבדרך כלל נוטים לא מעט פעמים להתעלם מהם. סימנים כלליים, לרדת במשקל בצורה מרשימה, או הופעה של סכרת פתאום בגיל מבוגר, סכרת שמחמירה למרות שהחולה יורד במשקל, הרגשה של אינוחות בטנית, כאבי גב קלים לא מוסברים, או שינוי קטן בהרגלי פעולות המעיים, או לכיוון הצירות, או לכיוון פעולות מעיים שכיחות, תכופות יותר. יש סימנים הרבה יותר מובהקים, קלאסיים, כמו למשל הופעה של צהבת פתאומית. אגב, זה לא סימן רע כל כך. במיוחד כאשר הצהבת לא מלווה בתסמינים אחרים, כמו כאבי בטן וירידה במשקל, שמקדימים את הופעת הצהבת. ויש סימנים קצת פחות טובים, כמו כאבי בטן ממושכים, כאבי גב, כאבים שבאופן טיפוסי מהירים את החולה בלילה, הם מציקים, ירידה ניכרת בתיאבון, במשקל, באנרגיה, וכאשר הסימנים האלה קיימים ביחד, חייב לעלות חשד לסרטן לבלב. בדרך כלל הסרטן הזה לא מתגלה סתם בבדיקות דם, ובטח לא בסתם צילומים. חייבים להיות צילומים מכוונים כדי לאתר את הלבלב, ולמעשה הבדיקה כדי לעשות הבחנה של סרטן לבלב זה CT. לא סתם CT, CT מכוון בטכניקה כזו שמדגימה היטב את הלבלב, ו-CT כזה למעשה נותן הבחנה בשיעור עצום. אנחנו יכולים לעזר בבדיקה נוספת. קיימת כיום בדיקה גסטרוסקופית מתקדמת, כאשר בקצה של מכשיר הגסטרוסקופ שמוחדר לקיבה נמצא מטמר של אולטרסאונד. אפשר לעשות אותו דרך דופן הקיבה או אולטרסאונד ולראות מצוין את הגידול בלבלב, את היחס שלו לאיברים סמוכים, לכלי דם ואפילו לדגום אותו. יש בדיקות דם, אבל בדרך כלל אנחנו עושים את הבדיקות האלה כאשר קיים חשד מאוד מבוסס לקיום של סרטן לבלב. טיפול בסרטן לבלב הוא ניתוח.
קיימים בגדול שלושה סוגים של ניתוחים. הניתוח אחד זה ניתוח של גידולים בראש הלבלב, ושם קורטים את התריסריון ואת מה שנקרא ראש הלבלב, ואת כיס וצינור המרה, ומשחזרים את מערכת העיכול. עוד ניתוח זה ניתוח של הצד האחר, של גוף וזנב הלבלב, עם או ללא הטחול. זה נקרא ניתוח של כריתה רחיקנית, כריתת החלק הרחוק, השמאלי של הלבלב. ויש ניתוח שבו קורטים את כל הלבלב, אני בטוח שמיד עולה שאלה אם אפשר לחיות בלבלב, התשובה היא בטח. אפשר לנהל חיים נורמליים, כמעט. אז נכון, סרטן לבלב זה מחלה רצינית, אבל אני חושב שיש גם מקום לאופטימיות. ניתן לרפא חלקים לא קטנים של החולים עם סרטן לבלב, בטח עם טרום סרטן של הלבלב. ניתוחי לבלב לא כל כך מסוכנים כמו התדמית שלהם, כך שהאימה שהאיבר הזה מפיל על הציבור היא לא כל כך מוצדקת, ויש גם מקום לאופטימיות.